זוג מכם יהיו לי עכשיו? קובו קולצ'ה, כן? קובו וקולצ'ה, נתן פביוס. פביוס פביוס, ההוא הרומאי. נצר לפביוס. פביוס, כן. סימוס בדה. מוכנים? מוכנים. אריבי דגריה סבינארי, כזה בדה. איסטיירה דיאלו, תיקלו סימירה סימו, כסתמו לגסה. מה אמרת? משהו מעניין. הנה זה בא. דובר ספרדית רעותה. הנה זה בא, אוקיי. אחד למטה, אחד למעלה, אחד למעלה. תסתדרו לפי הצורה שבקיר, שיהיה בעצמך. תרים אותו, תרים אותו, תרים אותו. כן, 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 לא, לא, לא. תוציא אותו. לא תוציא אותו. תוציא אותו. הוא צריך לצאת לבד. רגע, בוא נע, שמישהו יעזור לו. תשאר עכשיו. הנה הוא נפל. אוקיי, רואים את זה עוד פעם, את הנפילה, ואת זה שנשאר. שימו לב, והוא נתקע בפנים. איזה יופי של דבר. אוקיי, עכשיו קשה לך לשיר, אה? וקוקו לקלצ'ק. כן, כן, קוקו לקלצ'ק.